רבותיי צדיקים יקרים, נר נשמה לנפטרים זה דבר גדול מאוד עד מאוד. תראו בשו"ת יחווה דעת כותב בשבעת ימים, בשבעה, שושבים שבעה, טוב להדליק את הנר, זה כמו ריח טוב לנשמה. שנותן כמו שאדם מריח פה ריח טוב, בושם, בושם שהוא הכי אוהב, ככה הנפטר נהנה מהנר הזה. אין הבנה בזה, וככה זה עובד. המנהג להדליק נר ביום השנה של הפטירה, כן? ביום השנה, מתי שהוא נפטר, מדליקים נר. יש שנהגו להדליק גם בערב יום הכיפורים, ודבר הזה מועיל מאוד עד מאוד ביום הכיפורים, גם לתת צדקה בעבורם ביום הכיפורים, וגם לעשות את צידוק הדין, שעוזר מאוד מאוד עד מאוד גם לכפר על עוונות הנפטרים שהיו בעבר. על כל פנים, אפשר בנר אחד להדליק לעילוי נשמת אביו ואימו ועוד נפטרים, גם לגבי צדיקים. בנר אחד אפשר להדליק להרבה צדיקים, לא חייבים הרבה נרות. חזק וברוך. שאלה הבאה, צדיק.